סמארט. הנה הסמארט. עד 100,000, תגיד להם, ציון, אני מוכן. סמארט. הנה הסמארט. איזה תשובות הם בואי תראי מה שקורה. זה כמה, זה 300 כמה. אין לי כסף, יש לו משהו ב-200? מה קורה עכשיו? מה נשמע? מה מצב? נעים מאוד, נתי. נעים מאוד, קובי. הנה, בואי תראי, רציתי את זה. שוקולד. אני מחפש סמארט לאישה. תראי את זה. יש לך גם את זה, יש לך גם את זה. בואי שנייה. הנה, תראי את הסמארט. יצא לנו מותג חדש מבית מרצדס. עד 100,000. אני מדביק את הסמל. הנה, זה כמו שלך, אמרתי לה, את רואה? לא קורה. הלו. הנה, זאת, תראי את זאת. הייתי הולך על יונדאי. מה קורה, אחי? כמה יצא לי הסרטון הזה? 400 מגה. לא, תדחה, אתה שערוך. כן? אחר כך נעשה עריכה. עד 100,000 אני מוכן, תנסה לארגן. לא, אל תראה את זה, תגידי, שאלה רגע. על מה את נוסעת? מה את רוצה? אני עכשיו על... הנה, היא כזה נוסעת. מה כזה? LG עכשיו את נוסעת על GLA? כן. בסדר, סמארט, ברבוס, מה הבעיה? לא, אני רק... תקשיבי, אוטו, חבל לך על הזמן. מיותר. זה מהבית של נצרת? לא, זה מיותר, כי אני לא אסע על דבר כזה. מה היא רוצה? דווקא לא, רגע, ציון. ביי, הנה אפילו לילך אוהבת את האוטו הזה, פאני. יש נסיעת מבחן על הברבוס וגם יש מחיר על האדומה. תראה איזה יפה, על פיי. האדומה. מי זאת שירי? זאת שירי. שירי? שם אחי, שם. מה זה? בואי תראי את הברדוס הזה, נו. ברדוס. ביג בראדר. רגע, יש גם הצעת מחיר טובה על האדומה. רגע, למה הבאתם אותנו? מה? התקשרו אליה לטריידין. אמרתם לטריידין. אתה יכול לאשתו. היא רוצה? אני שלחתי לה כמה תמונות, אני רוצה לראות, אולי... רגע, על מה יש טריידין? על הברדוס הזה, על מה? בוא נראה שם. כיף לי, הוא לא רוצה. יותר כיף אחי, הוא לא רוצה. על הברבוס. רגע, בסדר, איזה צבע? שחור. גם זאת יפה. אני אגיד לך מה יושב יפה על שחור. בואי, תכוונניתי ואתה תעשה לי מהעיניים, יקר לא יקר. בואי תראי משהו, בואי. בחשבון אנחנו פה הולכים להאוזן. יודעת מה? יש לי משהו פגז. יודעת מה? בואי תראי, אני בדיוק. שירלי, איפה את? אני שנייה מכניס את הקירות ואני יוצא. אני מכניס את הלירות ואני יוצא, בסדר? הלו. אני רק אכניס את הלירות. עוד מעט אנחנו מגיעים. זאתי 360. תקשיבי שנייה. איזה כבוד שלו. מה זה בשביל ציון 360? תארוז לנו שתיים. יש לי גם מימון של הפנטאון, חבל לך על הזמן. תקשיבי רגע, יש לי... לא, שנייה, ציון, אמיתי עכשיו, אמיתי. יש לי... סבבה. משהו רק תראי ותצאי צ'יק צ'ק. טוב? משהו ללקוח? כן, אבל שתראה רק. גם בצבע שחור וזה, במקום שתראה את הלבן, כאילו... שתראה שחור. בואי תראי שחור. זה ללקוח? כן, זה ללקוח. זהו. ועם כל ערב השיחות במרפסת איך הייתי? איך השחקן היה? איזה יופי! שלחתי לפה.
לבית"ר ירושלים. ופתאום לאט מדמיין אותך איתי, רק תדעי שלא תמות שנחלו ותקנתי את הכל, הלוואי תדעי אני כאן עד הסוף, כי מי שמיים הם לקחו עליי אותך. שנייה רגע. איזה רמה. איזה רמה. תן לה להיכנס. בואי. לילך עם רגל ימין. תצביעי את הכיסא קדימה, למה את... תלך אותי, תלך. אני מתרגש יותר ממנה, אני. וואלה. רק תגיד להם זכוכית קדימה, ציון. וואי, וואי, וואי. בטח, אני עושה. שום, מה אתה עושה? מיידע את הציבור אולי, יש שירות חדש, סקיר, שימו לב, מי שקוראים אותו, מתאהב.